אנחנו יורדות עכשיו במדרגות לכיוון לקסמנג'ולה. אנחנו בלקסמנג'ולה, רק עוברים את הגשר. עוברים את הגשר לכיוון האזור שהיינו שנה שעברה, מהאזור המפואר יותר של בתי המלון המפוארים על הגנגה, באזור של הגסטהאוסים הקטנים יותר, הזולים יותר, הומלי כזה. יש שוני גדול בין שני משתי צידי הנהר של הגנגה. וכל האזור פה, שרה פה איתנו. הנה הגשר, פתח הגשר. אנשים עוברים, אם אנחנו רוצים מהצד השני, אם נלון בצד השני ואנחנו רוצים לצאת, אנחנו צריכים לקחת טקסי, ואז הוא בא סוחב בכל הגשר, את הפורטר סוחב את כל המזוודות שלנו עד לכאן, כי רק מכאן אפשר לצאת על ידי טקסי. מדהים. זה האזור ממול, אנחנו בדרך לשם.